פרק מם ח'. שמעו זאת בית יעקב הנקראים בשם ישראל, וממי יהודה יצאו הנשבעים בשם אדוני ובאלוהי ישראל יזכירו, לא באמת ולא בצדקה, כי מעיר הקודש נקראו, ועל אלוהי ישראל נשמחו, אדוני צבאות שמו, הראשונות מאז הגדתי, ומפי יצאו ואשמיעם, פתאום עשיתי ותבונה, מדעתי כי קשה אתה, וגיד ברזל עורפך, ומצחך נחושה. ואגיד לך מאז, בטרם תבוא השמעתיך, פן תאמר עוצבי עשם ופסלי ונסתי ציבם, שמעת חזה כולה, ואתם הלא תגידו, השמעתיך חדשות מעתה, ונצורות ולא ידעתם, עתה נבראו ולא מאז, ולפני יום ולא שמעתם, פן תאמר הנה ידעתין. גם לא שמעת, גם לא ידעת, גם מאז לא פתחה אוזניך, כי ידעתי בגוד תבגוד, ופושע מבטן קורא לך. למען שמי אאריך אפי, ותהילתי אחתם לך, לבלתי הכריתך. הנה צרפתיך ולא בכסף, בחרתיך וכורעוני, למעני למעני אעשה, כי איך יחל, וכבודי לאחר לא אתן. שמע אלי יעקב וישראל מקוראי, אני הוא אני ראשון, אף אני אחרון, אף ידי יסדה ארץ, ומיני טיפחה שמים, קורא אני עליהם, יעמדו יחדיו. הקבצו כולכם ושמעו, מי בהם הגיד את אלה, אדוני אהבו, יעשה חפצו בבבל וזרועו כסדים. אני דיברתי אף קרטיב, הביא אותיו והצליח דרכו. קירבו אלי שמעו זאת, לא מראש בסתר דיברתי, מעת היותה שם אני, ועתה אדוני אלוהים שלחני ורוחו. כה אמר אדוני גואלך קדוש ישראל, אני אדוני אלוהיך מלמדך להועיל, מדריכך בדרך תלך. לו הקשבת למצוותי, ויהי כנהר שלומך, וצדקתך כגלי הים. ויהי כחול זרעך, וצאצאי מעך כמעותיו, לא יכרת ולא ישמט שמו מלפני. צאו מבבל, ברחו מכסדים, בקול רינה הגידו השמיעו זאת, הוציאוה עד קצה הארץ, אמרו, גאל אדוני עבדו יעקב. ולא צמאו בחורבות הוליכם, מים מצור איזילמו, ויבקע צור ויזוב מים. אין שלום, אמר אדוני לרשעים.